בכל כמה שנים הוא חוזר אלינו, נעלם ושוב עושה קאמבק בצורה אחרת. אני מדברת על הפוני, ואיתי נמצא אורן אור ממספרת אורן אור קובי. שלום, ברוך שובך. היי, תודה רבה. אז מה, פוני? כן. היום זה פוני? פוני, היום זה מעבר לפוני, היום זה אביזר, שזה למעשה אקססוריז. אני חושב שלכל אחת זה צריך להיות אצלה בתיק. מה, פוני? פוני, כן, פשוט מאוד. פוני שהוא מותאם. למבנה פנים, לסוג שיער. כל אחת יכולה לשים פוני, לכל אחת מתאים פוני? כל אחת יכולה לשים את הפוני על בסיס התאמה אישית, לפי מבנה פנים, על פי מבנה פנים, מראה של הלקוחה, הסגנון של הלקוחה ומה היא רוצה. לקוחה לא חייבת לגזור את השיער ולהמתין חצי שנה שהפוני יצמח לה, יש אביזר. אני יש לי טראומה מהילדות שאמא שלי הייתה גוזרת את הפוני ממש ממש צמוד לקרקפת. היה לוקח לי מלא זמן עד שזה היה גדל. נכון, לכן אנחנו מצאנו פתרונות כיום, כפי שאנחנו רואים. יש סוגים שונים של פוני, אורן? כן, יש לנו את הפוני שהוא יותר קלאסי, מה שאנחנו רואים כאן במראה, שזה פוני בתנועה, שהוא הולך הצידה. פוני בתנועה. בזווית של 45 מעלות. יש את הפוני המלא, שמה שאת חוששת ממנו, שלמעשה הוא פוני יותר אופנתי, הוא יותר טרנדי, יותר מוחלט. יש את הולכת עם הגלגלת שזה לפן. יש את הפוני הגלי, יש את הפוני הדיסקונקשן שאנחנו קוראים לו, שזה הפוני הלא מקושר. אנחנו מדברים על התמונה הזאת? אנחנו רואים את התמונה הזאת, אנחנו רואים כאן פוני הרבה יותר מדולל ואסימטרי, זאת אומרת הוא מתחיל מקצר לארוך. יש המון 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 סגנונות של פוני. איך מתחזקים את הפוני הזה? אז תראי, במקרה של טניה, מה שבחרנו לעשות זה את הפוני הקלאסי שמסתובבת איתו ביום יום. מה שאני רוצה להראות זה פשוט מאוד איך אני משנה את המראה מקלאסי למראה יותר חופשי, יותר אופנתי, מה שאנחנו קוראים לזה. מה, אתה גוזר לה? אני ממש גוזר לה אותו בלייב. וואי, רגע, שנייה, שנייה. והיא גם מחייכת. אצלי בשידור אתה גוזר לה את הפוני, והיא מחייכת. אפשר? טוב, בהצלחה. אוקיי. בהצלחה, אני מחזיקה לך את היד שלא יחב. כן? אוקיי? וואו, זה גם פוני מדורג. הנה לנו פוני מדורג. נו. לא להיבהל. יש אנשים שעובדים שנים בשביל שיצמח להם מה שאתה גזרת. אוקיי, ואתה פשוט... זה פשוט מאוד. אני מקצר אותו מבלי לחשוש, ותכף אנחנו נבין למה אני עושה את זה כך. המטרה שלנו היא שיראה כמה שיותר חופשי, כמה שיותר טבעי, לשחרר את זה מהמראה הקלאסי. בוודאי מתאים את זה למבנה הפנים שלה, נכון? בדיוק. במקרה שלנו, אצל טניה, המבנה הוא גם מאורך וגם מעוגל. זה סוג מבנה שאין מה לחשוב. שיכולה כמה פונים שהיא רוצה. כמה שהיא רוצה, פונים שהיא רוצה, היא יכולה לשים. איזה סגנון שהיא רוצה מבלי לחשוש. אבל תראה, אורן, יש לה עיניים כל כך יפות, ופוני תמיד מכסה את העיניים. במקרה הזה אנחנו... זו תכונה כזאת, אתה יודע שהוא גם צומח אחרי שבועיים, בכלל גם לא רואים עיניים. זה נכון, אבל במקרה שלה, לכן אני קיצרתי פה יותר קצר, אני פותח את זה יותר. הפוני נראה יותר חופשי, יותר טבעי. ומה שחשוב לראות, והקאץ' כאן, זה שלמעשה אין מה לחשוש, כי זה לא השיער של טניה, זה התוספת שאנחנו דיברנו, זה האקססורי שאנחנו דיברנו עליו לפני כמה דקות, ולכן הלקוחה לא צריכה לחשוש, היא יכולה להתאים את זה באופן אינדיבידואלי. עבדת על כולנו ואני חששתי והחזקתי לה את היד, והיא מחייכת לי. ולכן, זה היא מחייכת. זה האביזר שאנחנו מדברים עליו, התוספת הזה זה רבקה זהבי, שאנחנו עובדים איתו אצלנו במספרה. עכשיו בוא נראה בתמונות מה אנחנו רואים, תהיה איתי בשנייה בתמונות. מה הצורה של הפוני הזה? מה שאנחנו רואים זה פחות או יותר את הפוני מה שעשית לטניה. מה שעשינו לטניה, זה פוני בתנועה, זה פוני יותר רך. וזה פוני שהוא יותר פוני נט, לא? זה פוני שהוא יותר מוחלט, פוני ממש מודגש. קליאופטרה. קליאופטרה עם פינות, למשל יש את הפינות. כאן זה פוני שוב עם הרבה תנועה, עם הרבה חופש, מותאם. זה לא נראה פוני, זה נראה משהו על הצד כזה. יש כאן את התנועה של הפוני, זה ממש פוני הרבה יותר ארוך. כאן אנחנו רואים למשל פוני דיסקונקשן, שזה הפוני הלא מקושר, שזה שילוב של קצר וארוך. בלגן כזה? לא, אני פשוט עמומה מזה שפשוט הוצאת עליי את הפוני. אז רגע, לי יתאים פוני? נראה לך? אורנה, לך יתאים כל דבר, את יפה. די, די, תמשיך. את מקסימה, אבל באמת, את לא צריכה לחשוש מפוני. את פשוט מאוד יכולה לקחת אביזר שמותאם אלייך. מעצב השיער מתאים אותו אלייך ישירות. חלי בלונד. ואת יכולה להסתובב עם שני קליפסים לשנות את הלוק. שני קליפסים. טוב, אורן, תודה. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה, טניה. תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות וחוזרים. יאללה, פוני.